הבקבוק מצולם בחלקיקי שנייה ואז הוא מזהה אם הבקבוק סדוק הוא נופל לתוך קונטיינר והוא הולך לגריסה, למחזור אם הבקבוק נקי המכונה ממלאה את זה אתם רואים את זה? המכונה מדביקה את התוויות בכל תחנה ותחנה ישנה נקודת בדיקה אם התווית עקומה והיא יוצאת למכונת התוויות הבקבוק נזרק לחצי קשת הכחולה שנמצאת כאן למטה איפה שאני מצביע ביציאה למכונת התוויות ישנם שני חצאי קשתות בסופו שאנחנו מבינים על הקווים שהכל יהיה חלק. מדי פעם הם נותנים את הקווים.